שלום לכולכם. סיימנו לפני שעה קלה תרגול של חודש מלחמה. ואחרוני הלוחמים חזרו ממש עכשיו לרציף לכאן מקפריסין. אני רוצה להביע הערכה רבה לכל המשתתפים בתרגיל. ראיתי אתכם לאורך כל החודש הזה. ראיתי מקצועיות, ראיתי משימתיות וראיתי רוח מצוינת. כבר אתמול התחלנו בתהליך התחקור והלמידה, אבל שתי מסקנות כבר ניתן להסיק. האחת, שקיימת שותפות עמוקה בין הזרועות, בין יחידות צה"ל, והיא מבוססת על אמון הדדי וחברות. זאת עוצמה. שנית, ביטוי שהמפקדים חזרו עליו כל הזמן לאורך התרגיל, תחושת מסוגלות. זאת תחושה שהתרגיל יצר. צה"ל יוצא מהחודש הזה עם ביטחון גבוה ביכולות שלו, עם ביטחון גבוה ברמת הביצוע שלו. צה"ל אחרי החודש הזה הרבה יותר מושחז, הרבה יותר מתואם, יותר מודרני ויותר מוכן. ואם לא די, אז במהלך כל החודש הזה המשכנו בסיכול טרור באיו"ש ופעילות מיוחדת בכל הגזרות. הערכה רבה מאוד לכולכם וחג שבועות שמח. להתראות. המטל שלהם הם מגינות על עצמם. את האלמנט הקטן הזה? שצריך ללכת להמון אנשים כאילו.
כן, אמרו נסגר.